עוד מקרה של אפליה ממסדית. בעוד אזרחי ישראל הממוצעים ניזונים מדיווחי התקשורת כדי להתעדכן בשינויים אלו ואחרים בתקנות, זכו מספר יחידי סגולה לקבל השבוע עדכון אישי עד לפתח ביתם. בתחילת השבוע הגיעו שוטרים לבתיהם של תריסר פעילי שמאל והודיעו להם כי הם מורחקים ממספר יישובים שבהם מתקיימות הפגנות משותפות של ישראלים ופלסטינים. בדיעבד התברר כי לא מדובר בצו הרחקה אישי. קיבלתי על הבוקר שיחה מאימא שלי, שיחה מאוד מודאגת. הגיעו אליה שוטרים על אזרחי הביתה. שותפה שלי באה, העירו אותי, אומרת לי, העירו את המשטרה בדלת. חיכיתי שילכו והמשכתי לישון, אבל הם התעקשו וצלצלו. ישר דוחפתי פנימה, מוציאים את הדפים האלה, ואומרים לי, אתה מורחק מהיום מהכפרים קדום, בילין, ביסלח וניאלין. אז מה הם באים אליי? הם לא הגישו נגדי שום כתב אישום בשום צורה על שום דבר. מה פתאום באים ומהירים אותי באמצע הלילה? זה מגוחך, וזה כן הטרדה, וזה כן לגמרי לא מידתי למה שהם מנסים לעשות. אני מרגישה שאני נרדפת, שאנשים כמוני נרדפים, שקשה להיות שמאלני במדינת ישראל 2012. הכרזה על שטח צבאי סגור אינה תופעה חדשה. אך הפנייה האישית לאזרחים בתוך שטח ישראל היא שיטה חדשה למאבק בפעילים פוליטיים. ראינו שמדובר בצווים שתוקפם חצי שנה, אז זה שכבר היום אומרים להם אסור לך לממש את זכות, את זכות ההפגנה שלך, זה ממש פסול, וגם פעלו בניגוד לחוק, כאשר בכל המקרים ללא רשות וללא הסכמה צילמו את, בתוך הבית את האנשים שקיבלו את הצווים, שברוב המקרים זה לא היו הפעילים עצמם. עכשיו, כשמשטרת ישראל הפכה לקבלן הביצוע של צה"ל, לא כדאי לעצבן גם את ירוקי המדים.